חזרתם אלינו, התחדשות עירונית הפכה ללא ספק לפרויקט לאומי, אבל גם ככזה, יש סביב התוכנית לא מעט חסמים בעניין הזה. נגיד שלום לרוני מזרחי, נשיא לשכת הקבלנים בישראל, גם יושב ראש קבוצת מזרחי ובניו, שלום גם לשחף לייבוביץ', סמנכ"ל מכירות סלע ובינוי. טוב, אני חושבת שאולי נתחיל בשאלה הכי מהותית. כמה בניינים מסוכנים יש היום במדינת ישראל? יש לא מעט. תראי, יש בישראל כ-650 אלף בניינים שממש מסוכנים. ממש מסוכנים, הכוונה, רעידת אדמה ב-5-6 בסולם ריכטר, הם פשוט על האדמה ואלפי הרוגים. זאת בעיה לא קטנה. אם את שואלת כמה אנשים לא ממוגנים בישראל, פה יש לנו בעיה עוד יותר גדולה. 70% מתושבי מדינת ישראל וואו. לא ממוגנים. 70%. מה? כשאתה אומר לא ממוגנים, למה אתה מתכוון? אני ארגיל מה אני אומר. ל-30% אין בכלל כלום. שום הגנה. בתים ישנים שאין בהם כלום. אותם 40% שיש להם מקלטים, אז המקלט למטה, לרדת למטה לוקח 5-6 דקות, אז זה כבר לא רלוונטי, כי הפצצות והטילים זה 15 שניות, 20 שניות, 70% לא מוגנים. בסך הכל רק 30% במדינת ישראל ממוגנת, זה כ-800-900 אלף יחידות דיור. אם יש במדינת ישראל 2.8 מיליון יחידות דיור, משמע קרוב ל-2 מיליון דירות לא ממוגנות, כי גם מקלט הוא לא מיגון, כי את לא מספיקה להגיע עד שהטיל מגיע. כן. ופה יש לנו בעיה. ואני חושב שהבעיה הכי גדולה שלנו זה המשחקים הפוליטיים, הטיפשיים האלו, וזה לא משנה איזה מפלגה. אני לא משנה, אני קורא תיגר על כולם. כי לא יכול להיות שהגברת שקד, שהיא בחורה נחמדה עם המון רצון טוב, מעבירה תמ"א 38, שזו תוכנית שהיה אסור להפסיק אותה. גברת זילבר, עם השטויות שלה, הפסיקה תוכנית שהייתה מדהימה, הצליחו לייצר... טוב, זילבר נפרדת מאיתנו, וטוב שכך, וטוב שכך. כי אני מסתכל על אנשים שמביאים תועלת לציבור, ולכן גברת שקד, שישבה איתי מספר פעמים, כן מביאה תועלת את תמ"א 38, ואני רואה משחקים פוליטיים מטופשים. שלא מעבירים את התוכנית בחקיקה. טוב, יש גם את חלופת שקד עכשיו, שזה גם איזשהו... אבל לא מעבירים אותה, פה הנקודה. ולמה לא מעבירים? זו השאלה. לא מעבירים בגלל משחקים פוליטיים מטופשים. והיום, כשאנחנו עברנו את המבצע האחרון... עלות השחר. עלות השחר, פה אנחנו רואים עוד יותר. העיר אשקלון מופצצת ומופגזת בכמויות. 70% מהעיר לא ממוגנת. איך אפשר? מקציבים 320 מיליון. אני רואה את שחף מעניין, בוא נדבר קצת על הפריפריה, כי אתם חזקים מאוד בפריפריה, אז מה קורה שם? קודם כל, אנחנו חזקים בכל רחבי מדינת ישראל, אנחנו עוסקים בכל הקשת הרחבה של עולם הנדל"ן, אבל אם אנחנו כבר עוסקים בהתחדשות עירונית, התחדשות עירונית זה ההווה והעתיד של מדינת ישראל. כן, מעבר לזה שהוא פרויקט לאומי, בוא, כמו שאתם מדברים. ידידי רוני ציין על 650 אלף מבנים מסוכנים, אבל הוא יסכים איתי שיש 250 אלף, תקשיבו טוב למספר, 250 אלף מבנים שמסוכנים ברמה מיידית. שאני דיברתי עם רוני קצת בחדר איפור, אני אמרתי לו שבשנה הקרובה אנחנו נראה עשרות בניינים, עשרות בניינים, עשרות בניינים פשוט נופלים, ומה רוני אמר? חברים, אין בוקר שאנחנו לא שומעים על בניין סדוק או בניין שמפנים אותו, אולי זה פחות מגיע לחדשות. אין בוקר בלי בניין במדינת ישראל שמפנים אותו בדחיפות כי הוא עומד להתמוטט מעצמו. ולכן כדאי שאנשים יתעוררו פה, מדברים פה בחיי אדם, הרי כשהם חוטפים לנו חיה, אנחנו הופכים את העולם, וכשנהרג מישהו, אז המדינה כולה עצובה. מדברים פה על אלפי, עשרות אלפי בני אדם, שברעידת אדמה קטנה, ואו אם חס וחלילה נסראללה עם הטילים הלא קטנים שלו, שם כן, זה 500 קילו חומר נפץ בטיל. אנחנו עכשיו עוסקים בצורך בטיחותי וביטחוני. אבל אנחנו עדיין לא דיברנו על פתרון למצוקת הדיור. אבל אם אנחנו נדבר כרגע על הצורך הבטיחותי והביטחוני, גם זה רוני ואני יכולים לבוא ולהצביע ולהגיד לכם איפה זה תקוע. זה תקוע אצל המדינה, זה תקוע ברשויות המקומיות, זה תקוע בכל מקום אפשרי, וזה צריך להיות תוכנית לאומית. היום התחדשות עירונית זה הפתרון למצוקת הדיור, במדינת ישראל. כן, אנחנו, כל הזמן כשאומרים שזה תקוע ברשויות, אז יש באמת אינטרס לרשויות לעשות התחדשות עירונית? בואו נשים את הדברים על השולחן. אני אגיד לך מה קורה. היום כל ראש עיר מתנהג כמו איזה קאובוי בכפר, והוא לא מתנהג של להגן על התושבים. הרי מה תפקידו של ראש עיר? זה כמו גננת בגן וכמו מורה בכיתה, תפקידה להגן ולשמור על התלמידים. אותו דבר ראש עיר, יש לו מחויבות לציבור להגן עליהם. וכשכל ראש עיר ברמת גן או בחולון או בגבעתיים, אני שומע אותם עם השליפות, הלא
רציניות ולא אחראיות, הם פשוט פושעים כלפי הציבור שלהם. כי מה? כי הם חוששים מארנונה, גירעוני? לא. היעדר תשתיות. את יודעת מה? מתשתיות, כי הם חוששים מדינה... מצפיפות. מה? איפה הבעיה? בואו ננסה לדייק את הדבר הזה. קודם כל, אני רוצה לשים את הדברים על השולחן. אנחנו אחת המדינות העשירות ביותר בעולם. יש לנו מעל 200 מיליארד דולר רזרבות בקופת המדינה. אז למה המדינה לא מתקצבת את הרשויות? קודם כל, המדינה צריכה לתקצב, הרי זה כסף של הציבור כולו, זה לא המדינה, זה מישהו אחר. המדינה זה אנחנו. משרד השיכון הציעו 30 אלף שקלים על כל יחידת דיור שתבנה. אז זה מה שצריך לעשות. אנחנו המדינה, והמדינה זה אנחנו. וראשי ערים לא צריכים לנהל את העיר כאילו זה הבית שלהם, ממש לא. יש להם מחויבות בטיחותית כלפי הציבור, לבנות ולחדש את הבניינים, לבנות מוסדות ציבור במקביל ובנוסף, ולא ייתכן מצב כזה שראש עיר הוא שולף, בא לו, לא בא לו, אין מצב כזה. יש מחויבות כלפי הציבור, הציבור זה אנחנו, אנחנו המדינה, הרכוש והכסף הוא שלנו, והמנהל הוא שלנו, ושלנו אנחנו המדינה. ולכן צריך לקפל שרבולים ולאפשר לעשות. ואני עוד פעם, 15-20 אלף, זו בדיחה. אנחנו צריכים להפיק 50 אלף יחידות דיור מדי שנה, חדשות לכלל הציבור. והיית צנוע, מדברים על 100 אלף כדי שבעוד... לא, אני מדבר על 50 אלף במסגרת תמה ועוד 50 אלף במסגרת הבנייה או 70 אלף במסגרת הבנייה. אחד, להתגבר על המחסור. שניים, אל תשכחי שהורסים בית ישן כדי לבנות חדש, אז בינתיים יהיה מחסור באותם דירות שגם הרסנו, גם הם במינוס. ואני עוד לא מדברת על הסחירויות שיעלו, כי יהיה מחסור בדירות. win, win situation. בסיטואציה הזאת זה לא יכול להמשיך. ראשי הערים שמתנהגים כמו קאובויים, זה נפסק, זה אסור שזה ימשיך. צריכה לבוא תוכנית שנקראת תוכנית מדינה, שהיא הוראת שעה. לא שבא לו או לא בא לו, יש לו חשק, כן, לו חשק לראש העיר, נגמר השטויות האלו. הוראת שעה שמחייבת ראשי ערים, מה שגברת שקד אמרה, פי ארבע בנייה, הורסים בניין, בונים פי ארבע, תחבורה ציבורית היום, כל גוש דן בתוכנית היום מרושטת מחר בבוקר, ומרושטת בקרוב במטרו. ואת הרכבת הקו האדום כבר היא עובדת, עובדת. היא נמצאת מול המשרד שלי, היא עובדת. ואנחנו צריכים לקחת בחשבון איך תיראה המדינה בעוד 5, 10, 20 שנה. מחר בבוקר. זה עוד 30 שנה, זה מחר בבוקר. אתמול בבוקר. זה 100, אנחנו נהיה פה 18 מיליון תושבים, תביני. אנחנו צריכים לבנות כעת ב-30 שנה, מה שבנינו ב-74 שנה, מ-9 מיליון להיות 18 מיליון. אין לנו זמן למשחקים. מטורף. עכשיו, אבל... הוא נגע בנקודה חשובה. זה גם ישלים את הצורך בדירות, יקטין את הנושא של עליית המחירים המטורפת, הלא נשלטת הזאת, שגם אנחנו חוששים ממנה. כן. ידאג לדירות בטוחות, דירות חדשות, ואני לא מבין את ראשי הערים, למה הם מפריעים. שחף, אני רוצה שתתייחס למה שרצית לומר, כי אנחנו ממש לקראת סיום. אנחנו נמצאים היום עם 9,400,000 תושבים במדינת ישראל, גרוסו מודו. אנחנו בעוד 20 שנה, שזה לא עוד הרבה זמן, אנחנו עתידים להגיע, לעבור, לחצות את רף ה-20 מיליון תושבים, כאשר בסוף יש לנו גידול מטורף באוכלוסייה, אבל בפועל ההיצע של הדירות הולך וקטן, והחלום של זוגות צעירים להגיע לדירה הולך ומתרחק. והפתרון לזה נמצא רק בהתחדשות עירונית. שם יש את עתודת קרקעות הכי גדולה במדינת ישראל. כמובן, גם להפשיר קרקעות. והמינהל, מה זה המינהל? המינהל זה אנחנו. המינהל... צריך להפשיר הרבה יותר קרקעות. 92.5% מקרקעות המדינה שייכות למינהל. ואנחנו מחכים שיופשרו. ואנחנו צריכים שהם יפשירו. הם שייכים למדינה, המדינה זה אנחנו. הם צריכים להפשיר לא פחות מ-100,000 יחידות מדי שנה. וחייבים לבנות 120,000 יחידות, להשלים את החוסרים ולהתגבר על הצורך שרוצים. אני אגיד רגע משהו קטן לפני יציאה לפרסומות. במילה, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות? ראש עיר שלא דואג להוציא היתר תוך שנה, לקחת לו את הסמכות, לקחת ממנו את הסמכות, ולשים אותה בסמכות ממשלתית. ככה שהוא ידע שאם הוא לא מוציא את היתר, הרגליים שלו ירדו. בדיוק כך. חד משמעית. בדיוק כך. תודה רבה לכם.